שלום וברכה. כאשר מדברים לגבי, בפרשת שבוע יש דבר נפלא, כאשר יהודה נכנס להתווכח עם יוסף, שואל אותו יוסף למה דווקא אתה? אומר לו, כי למה דווקא אתה מתווכח איתי ולא אחיך הגדול ראובן? אומר לו, כי עבדך ערב את הנער, ואיך אעלה אבי והנער איננו איתי. אז אומר לו, אתה ערבת אותו? אומר, למה לא, אני רואה בגביע שלי שזרקתם את אחיכם לבור ומכרתם אותו למצרים. למה לא אמרת את אותו דבר לגבי אחיך, את זה שמכרתם אותו למצרים? צודק. למה שמה לא ערבת? למה דווקא פה אתה ערב? יוסף שואל על זה? שואל אותו, כן, אני רואה שאתה ערב, בגלל זה אתה מדבר, למה שמה אתה לא ערבת? בסדר, אז נכנס ויכוח שלם ביניהם, מאוד מאוד יפה. הוא אומר לו, אם אתה לא תשחרר אותו, אני אצבע את כל מצרים בדם. אני אומר לו, אני רואה בגביע שלי שאתם מומחים בצביעת דם. צבעתם את כותונת אחיכם בדם ואמרתם, טרוף טורף יוסף. ואיך הוא יודע, הכל מהגביע, הוא מתפעלים, הוא מכיר אותה. הוא אומר, דע לך, האש של שכם יוקדת בליבי. על מה היה שכם? ושכם הרי, שמעון ולוי הרגו 24,000 איש. על מה הרגו אותם? על הזנות, שהיה אונס של דינה. זה היה של זנות. אתה מדבר על זנות? אני מכבה את האש של שכם בזנות של כלה, של תמר כלתך. כל בגביע כאן. זה יוסף איפה ידע? ידע, זה רוח הקודש. הוא לא אמור לדעת. כן, הוא לא אמור לדעת. כלומר, אתה מדבר איתי על זנות, אל תדבר איתי, אתה היית כלומר תנתך, אתה מדבר. למה? אבל למה יהודה צריך להגיד על שכם? מה זה מעניין? לא, כאילו, תזהר מאיתנו, אנחנו חזקים, מוכרים עיר שלמה, שני אנשים הרגו. זה הנקודה, תשחרר את הילד. וככה הוויכוח ממשיך ביניהם, עד שיהודה תפס עצבים, היה לו שערה פה בחזה שיצא החוצה, עשתה חור בתוך הביגוד עד כדי כך, והיה אוכל עיגולים של נחושת, גולות בנחושת כדי להרגיע את עצמו, ויצא לו דם טיפה מן עין. הוא ראה שיהודה נכנס לאטרף, מה שהחבר'ה אומרים, הוא יכול להתאבד עליי ויהרוג אותי. יוסף מושך, המדרש מעריך בכל המפגש ביניהם. מאוד מאוד, תסתכלו במדרש תנחומה מאוד יפה. בהתחלה של מדרש תנחומה. אז בסוף רואה יוסף שאין לו ברירה, אומר, הוציאו כל איש מעליי. הוא נכנס יוסף לסכנה, כי יכול להיות שקופצים עליו כל האחים שלו, הורגים אותו על המקום. אומר, אני לא רוצה לבייש את האחים שלי לפני המצרים. באיזה שלב? הסופי של הוויכוח. מנה שהרגיע אותו? אף אחד לא הרגיע אותו. עדיין לא. עדיין הוא היה הרי הוא נתן שאגה וכולם הסתובבו הפנים שלהם. מה זה המדרש? קיצור, אז אומר להם, דעו לכם, יוסף פה אצלי. יוסף פה אצלי. והיה לו מרפסת למעלה כזאתי, ואז הוא אומר להם, יהיו בשוק, כאילו שיוסף אצלו. אז הוא אומר להם, יוסף בן יעקב, תבוא. הוא מסתכל למעלה, מסתכל למטה, מאיפה יבוא יוסף? פדיח, מה שהם עשו לו. יוסף בן יעקב, בוא! האחים שלך פה. הוא עבד שלי, יוסף בן יעקב. יוסף בן יעקב, תבוא, מסתכלים בכל הכיוונים, לא יודעים מה לעשות. מה הבושה? תסתכלו טוב, מסתכלים על יוסף. אני יוסף אחיכם, העוד אבי חי. רצו אותו, תראי הכל מהרוג אותו, פחדו שהוא יהרוג אותה. פחדו שיוסף יהרוג אותה. לא האמינו לו, עד שהוריד את המכנסיים וראה להם שהוא מהול. אז האמינו לו. לא יכול להיות, זה יוסף. זרקו אותו לבור, ילד אותו, והפך להיות הנשיא של האימפריה הכי גדולה בעולם, ושהוא לא נתפס למורש, לא יכולו לעכל את זה. עכשיו, אז למה יהודה דווקא, זה הוויכוח היה, שיהודה מוכן למות בשביל מי? בשביל בנימין. כי עבדך ערב את הנער, ואיך אעלה אל אבי והנער איננו איתי.
אומר הרבה, כל אחד צריך להיות כעבדך ערב את הנער. ישראל ערבים זה לזה. יש דין ערבות אחד לשני. ואנחנו חייבים לא רק על הילדים הפרטיים שלנו, על כל ילדי ישראל ועל כל יהודי ויהודי. אתה לא להגיד, אני את נפשי הצלתי, אני ביהדות, אני שומר מצוות ברוך השם, והכל טוב מאוד, יפה. אתה חייב בפירוש לדאוג ליהודי אחר. זה התפקיד שלך. כי עבדך ערב, ישראל ערבים זה לזה. לא משנה אם אתה יותר גדול ממנו או יותר גדול ממך, זה לא משנה לא בגיל ולא בחוכמה ולא בשנים ולא בשום דבר. אתה ערב מצד דין ערבות. מצד דין ערבות, אז יש לי אחריות אליו ונתינת כוח להציל כל יהודי ויהודי איפה שהוא נמצא. כל אחד. זה אחד. עוד דבר, איך אעלה אל אבי והנער איננו איתי. אומרים דורשי דרשות, איך אעלה אל אבי והנער ימי הנערות אינם איתי. ונערות עשיתי שטויות. נער. הוא נער בני בילה. איך אעלה אל אבי והנער ימי הנערות איננו איתי. הם לא בראש של ימי הזקנות של יותר רציני ויותר כמו שצריך. אז אם אדם עשה תשובה, אז הוא גם יעלה את איזה ימי הנערות. זה הכוונה. אז זה נקרא כי עבדך ערב את הנער, ודין ערבות, יודע בדין ערבות, שילד קטן, פשוט, שהוא עוד לא יודע הרבה דברים, מוציא ידי חובה צדיק הדור, שעושה קידוש. ילד קטן עושה קידוש, צדיק הדור, או אב בית דין יצא ידי חובה. איך שהוא פחות גדול ממנו בתורה, הוציא אותו ידי חובה. הרי בדין ערבות, אם אתה חותם עליי ערב, אז לקחתי נגיד 1,000,000 שקל הלוואה, אז הערב יש לו לפחות ביטחונות של 2 מיליון שקל, נכון או לא? הבנק לא ייתן לו תחתום על הערבות אם אין לו מה להוציא ממנו. אז איך אדם שהוא פחות ממני יכול להוציא את ידי חובה מדין הערבות, אלא מצד כל יהודי שורשו כל כך גבוה, אז מצד השורש של כל יהודי אין הבדל בין אחד לשני, אחד יכול להוציא את ידי ערבות. סל ערבים זה לזה, מעורבים ביחד. סופר על הרבי, אדמו"ר, הבן של אדמו"ר זקן. אדמו"ר זקן ישב ולמד תורה, ובקומה למעלה ישב הבן שלו גם למד תורה, הוא כבר היה נשוי, והיה לו תינוק. התינוק נפל מהעריסה ובכה, צרח. הרבי האמצעי היה עסוק בלימוד, לא היה ידוע שהיה לומד, היה כל כך נכנס ללימוד, לא, היה מתנתק מהעולם. היה בעל מדרגה מאוד גבוהה, נכנס ומתנתק. הילד צורח והוא לא שומע אותו. בחדר לידו, הוא לא שומע כלום. הוא כל כך מורכב, הוא לא שמע. אדמו"ר זקן נהיה למטה, עלה למעלה, והרים את הילד, הכניס אותו לעריסה, הרגיע אותו. הבן שלו הגדול עדיין לא, הוא לא קולט גם שהאדמו"ר זקן טיפל בו. הוא מאוד מרוכז. אומר לו אדמו"ר זקן, גם כשאתה לומד תורה, שילד יהודי נופל מהעריסה ובוכה, אתה חייב לשים לב לזה. לא יכול להיות שהתורה תגרום לך לא לשים לב לילד יהודי שבוכה. אומר הרבי, גם כשאתה עסוק בתורה, אתה עסוק בתפילה, עסוק בדברים מאוד נעלים וטובים, אתה לא יכול להתעלם מילד יהודי שנפל מהעריסה. ילד יהודי שנפל מאיפה? נפל מהיהדות שלו. נפל מספינת היהדות, נפל למטה למים. תגיד, אני לא שמתי לב, הייתי עסוק. על הדברים האלה האדם חייב לשים לב. לשים את כל עיסוקו ואת כל עניינו בהצלת יהודים שנפלו לדברים לא טובים. זה נקרא כי עבדך ערב איך אלל והנער איננו איתי. מה זה והנער איננו איתי? פירוש נוסף. יש אדם חזר בתשובה. כל הכבוד מגיע לך מדליה. באמת מדליה. אין מוכן להעניק לך אותה. וכל הילדים שלו לא בכיוון. אף אחד לא איתו. אז איך אעלה אל אביש בשמיים והנער, הילדים שלי לא איתי. הם במשהו אחר. היית צריך לפעול עליהם באהבה, בשמחה ובאופן נכון, לקרב אותם ליהדות. אין פה חוכמות. יש אדם צריך לדעת, אתה לא יכול לטפל בעצמך, להתקדש ולהתעלות ולהזניח את מי? את הסביבה. המצווה הראשונה בתורה, מה היא? פרו ורבו.
מצווה ראשונה בתורה. פרו ורבו זה לא רק בגשמיות, גם ברוחניות. שעוד יהודי ועוד יהודי שכולם יהיו קשורים בקדוש ברוך הוא. זה המצווה הראשונה בתורה. עוד לפני הלימוד תורה, עוד לפני כל הדברים הכי נעלים, פרו ורבו. ממילא, זו הנקודה שלנו שאנחנו אומרים, שכל יהודי ויהודי הוא מחובר לשני, אנחנו ערבים זה בזה, ערבים ומעורבבים זה עם זה, לכן צריך לדאוג לכל אחד ואחד באשר הוא, איפה שהוא נמצא, לדאוג לו, לראות מה שלמה, איך הוא וכו' וכו'. הרבה פעמים, כפי שאנחנו פעם אמרנו, הרב ויינברג, הוא היה אוסף, עליו השלום, היה אוסף כסף לישיבת תומכת מימי. היה לו קשר גביר מברזיל שרצה לקנות באר נפט. הוא לא יודע אם לקנות את הבאר או לא לקנות. זה צרות, אבל של עשירים, כן? אם לקנות באר נפט או לא, אין לנו כזאת דילמה, כן? אבל היה לו דילמה אם לקנות את הבאר נפט או לא. אז הוא ידע שיש לו את הרב ויינברג שקשור לרבה. הוא היה אצלו, הרב ויינברג, היה אצלו, הטריב אותו לישיבה, ואמר לו, תשאל את הרבה אם לקנות את הבאר, או לא, נקבע שהרבה יגיד, אני אעשה. אמר לו, אין בעיה, אני אשאל. אבל מה הייתה הבעיה? זה היה בתשרי. בתשרי אין קבלת קהל, והרבה מתעסק עם העניינים שלו, ורק עונה למכתבים ישנים יותר. אבל החדשים אחרי תשרי עונה. כי זה תשרי, ימי הדין, הרבי מתפלל, והרבי... אז זה יותר רוחני. והוא צריך תשובה דחוף לקנות או לא לקנות. מה יעשה? מה עשה הרב ויינברג? כתב מכתב לרבה, ותקע אותו בדלת, בין הדלת למשקוף. איפה שהחדר של הרבה. גן עדן העליון, מה שנקרא. תקע אותו שם, אמר שיפתחו את הדלת, המכתב ייפול לרצפה, ואז הכניסו אותו לרבה. שיטה נחמדה. אז הוא עמד בצד, בחדר השני, והסתכל כל הזמן לראות מה קורה במכתב שהוא תקע. הוא הבטיח לו שייתן לו תשובה. המזכיר נכנס, פתח את הדלת, המכתב נפל, המזכיר לא שם לב שהמכתב על הרצפה. הרב לייבל, לא שם לב. הוא אמר, אולי שהוא יצא ישים לב. שהוא יצא מהחדר המזכיר, החדר של הרבה, הוא גם לא שם לב על המכתב שעל הרצפה. אחרי כמה שניות, שהמזכיר כבר יצא, רואה את הדלת נפתחת, והרבי בעצמו מרים את המכתב מהרצפה. מכניס אותו לחדר. הרבי בעצמו. הוא אומר, וואי, איזה חצוף אני. הטרחתי את הרבה ככה להתכופף ולהרים את המכתב בגלל שאני רוצה שעכשיו יהיה מכתב אצל מי אני בכלל. הרי בגללי טרח כל כך, איזה גס אני בהמה, ממש כאב לו מאוד. כתב מכתב לרבה שבקש מחילה וסליחה על זה שהוא אילץ כביכול במרכאות, שהרבי ירד למטה, יתכופף וירים את המכתב. והרבי ענה לו, שהוא הסביר לרבי את הסיפור, הרבי ענה לו שאומר לו ככה, דע לך, שכל ענייני להרים מהרצפה את כל אלו שלא שמים לב אליהם. זה העניין, להרים מהרצפה את כל אלו שאף אחד לא מסתכל עליהם, בכלל אף המזכיר לא רואה, זה לא רואה, רק הרבי רואה. זה העניין שלי, זה בדיוק העניין שלי. וזה נקרא ישראל ערבים זה לזה. כל נער בוכה, לדאוג לכל יהודי ויהודי באשר הוא. זה העניין האמיתי שלנו. יחזור הקודש ברוך הוא בעזרת השם, שכולנו ביחד. נלמד מהסיפור הזה את האהבה הגדולה של הרבי לכל אחד ואחד, בכל העניינים, ושיעזור הקדוש ברוך הוא שיהיה לכולנו בשורות טובות, ולעם ישראל כולו ניצחון מוחלט, ויחזרו החטופים הביתה בעזרת השם, והפצועים יחלימו, וישמור על כל חיינו וכן ירצנו, אמן.